בואו נתחיל מהסוף. אני עכשיו בדרך חזרה מהטיול, מהר שלמה. זה היה אחד מהטרקים הטובים, אם לא הטוב ביותר. אורך המסלול הוא 16 קילומטר. לא לעשות את הטרק הזה בקיץ, תיקחו לפחות 4 ליטר מים איתכם, וגם אוכל כמובן. לקח לנו 8 שעות. מומלץ להתחיל מוקדם בבוקר. המסלול ממש לא מתאים למי שמפחד מגבהים. יאללה, בואו נתחיל. הר שלמה נמצא ליד אילת, לוקח בערך 4.5 שעות נסיעה מתל אביב. אם אתם עוצרים באילת, תנסו מסעדה שנקראת המבשלה. לא זול, אבל אוכל ממש טוב. בכדי שנוכל להתחיל את המסלול מוקדם בבוקר, אנחנו ישנים בחניון הר יהורם, שממוקם על כביש 12, 15 דקות צפון מערבית לאילת. חמש וחצי בבוקר, צריך להתחיל להתארגן, כי בערב צפוי מזג אוויר סוער. יאללה, בדיוק לפני הזריחה. המסלול מתחיל בנקודה אחת, איפה שישנו בלילה. נתחיל ללכת בשביל השחור, אשר ייקח אותנו בעלייה מתונה אל פסגת הר יהורם בנקודה 2. נתחיל לרדת מזרחה לכיוון הר שלמה. קל מאוד להבחין בהבדלי הגוונים בין אבן הגיר הבהירה של הר יהורם לבין אבן הגרנית הכהה של הר שלמה. נמשיך ללכת עד לנקודה 3, בה נפגשת אבן הגיר עם אבן הגרנית של הר שלמה. ביניהם מפרידות 500 מיליון שנים של שתי תקופות גיאולוגיות שונות. מפה למעשה מתחיל הטיפוס לפסגת הר שלמה. אחלה מסלול, אבל לא למי שמפחד מגבהים. נמשיך בטיפוס חופשי ואתגרי משהו עד שנגיע לפסגת הר שלמה בנקודה מספר 4. הפסגה היא בגובה של קצת יותר מ-700 מטר וגבוהה יותר מרוב הפסגות בסביבה. מהפסגה נמשיך עם סימון השבילים הכחול ונתחיל לרדת באפיק נחל בת שבע. נחל בת שבע רצוף במפלים רבים וידוע גם בכינויו כנחל מפלים. הירידה במפלים אתגרית נעשית באמצעות יתדות ברזל שתקועים בסלע ולעיתים מסוכנת. רדו לאט ובזהירות. נמשיך להתקדם במסלול הכחול במורד הנחל. המעוק אט יתרחב עד שיפגש עם דרך אפר לכלי רכב. זו גם נקודת המפגש של נחל בת שבע עם נחל נטפים, ונקודה מספר 5 במפה. אנחנו נפנה שמאלה במסלול הירוק, ונמשיך להתקדם בדרך האפר באפיק נחל נטפים. לאחר זמן מה הופכת דרך האפר למעוק צר עם מספר מפלים בהם נטפס. נמשיך ללכת עד לנקודה 6. בנפגש השביל הירוק עם השביל השחור. נפנה שמאלה ונמשיך בשביל הירוק. בתוואי שטח זה עובר גם שביל ישראל עם השביל הירוק. בשלב מסוים נגיע שוב למפגש עם סימון שבילים שחור אשר ממשיך לתוך מעוק צר בנחל נטפים. מפאת חוסר זמן אנחנו המשכנו עם המסלול הירוק אשר מטפס על הרכס הצפוני של הנחל ועוקף את המעוק. נמשיך בהליכה בשביל הירוק עד שנגיע לנקודה 7, בה נמצא עין נטפים. נתקדם בשביל הירוק אשר ייקח אותנו אל צדק צר, דרכו נטפס אל ראש הרכס. שם הופך השביל הירוק לשביל שחור, אשר בו נמשיך בעלייה מתונה בדרך אפר לכלי רכב, עד שנגיע לכביש 12. אותו כביש דרכו הגענו מאילת. נפנה שמאלה ונמשיך ללכת קילומטר בצד הכביש עד שנגיע לחניון הלילה בו התחלנו את המסלול ובו השארנו את הרכב.
ואל תשכחו להירשם לערוץ.